גלגולו של פרפר. כתבה וכזקן. מעל עלה ירוק נידף, פרפר אף לו אף, מחייך לכולם ונעלם לו לאי שם. על עלה ירוק מונחת ביצה לבנה קטנה, מונחת עדינה על עלה ירוק. ימים יפים חולפים, בוקעת ביצה לבנה קטנה ומגיח זחל נח מונח על עלה ירוק. ורעב הוא הקטן, הוא רוצה לגדול, ואין לו זמן. מחרסם לו אס בולס, ביס מזה וביס מזה, עד שמתמלא. נשכב עליה לה, נרדם עד שהגולם מתגלה. ביום בהיר ראו הפלא, הזחל הופך לגולם. על עלה ירוק מונחת פקעת, בוקר אחד היא בוקעת. חושפת כנפיים ואף לא פרפר לגלות את השמיים. מעל עלה ירוק נידף, פרפר אף לו, אף, מחייך לכולם, ונעלם לו, לאי שם.